שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום, הנושא שלנו יהיה כזה. מי את עבורו היום? עבורו זה עבור הגבר שאת חושבת עליו. זה יכול להיות הגבר שנפרדתם, יכול להיות הגרוש, איך הוא תופס אותך היום, איך הוא רואה אותך היום. זה יכול להיות הגבר שאת בנתק ממנו. אז יאללה, נצא לדרך ונבדוק. מי את עבורו היום? מי את עבורו היום? עבור הגבר שאת חושבת עליו. יהיו קלפים שאני אחסה כי הטיק טוק לא אוהב אותם ואז חוסמים לי את הדף, אז אנחנו נמנע את זה. קודם כל מדובר פה בבן אדם שהוא מאוד מאוד חשוב עבור האנשים, אנשים מאוד מאוד מכבדים אותו, חברים שלו, משפחה שלו. זה בן אדם שנחוש מאוד, בן אדם שחשוב לו פרנסה, לעבוד, ונחישות, עקשנות. ויש פה גם עניין כזה שגם המשפחה שלו, הוא טוב מאוד למשפחה שלו, מאוד משפחתי בתוך המשפחה, עם אמא, עם אבא, אחיות, סבא, סבתא. אם הוא אבא, אז לילדים שלו. אוקיי? יש לו את הקטע משפחתי כזה, בתוך המשפחה הוא מאוד מאוד טוב. אוהבים אותו, תופסים ממנו, הוא מצטייר כבן אדם חשוב מאוד, אוהבים את העצות שלו והכל. מי את עבורו היום? אוקיי. יש כאן עכשיו תקופה כזאת שהוא משהו מדאיג אותו, משהו מעסיק אותו. בעיקר בשעות הערב המאוחרות קשה לו אפילו לישון, המחשבות האלה מטרדות אותו. בואי נראה למה זה קשור, למי זה קשור. עובר איזשהו משבר, יכול להיות בעקבות משבר איתך, מאוד יכול להיות, אולי זה משהו אישי שלו, תכף אנחנו נגלה למה זה קשור, למי זה קשור. אבל הבן אדם הזה כרגע עובר איזשהו משבר, חורבן, או בעקבות משבר וחורבן הקשר ביניכם, או משהו אישי. הוא עובד מאוד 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 קשה כדי להכניס איזון לחיים שלו, אוקיי? הוא צריך איזון. אוקיי. יש פה בן אדם שכפי נראה היום בתקופה הזאת מחפר על האבונות שלו. אוקיי? מה זאת אומרת? יש כאן עניין שהוא לא ישן והוא נמצא במשבר בעקבות אשליות שהוא עשה לך, השלה אותך, הבטיח לך להגשים איזה שהם חלומות, אוקיי? ובסוף דחה אותך. הוא דחה אותך בסוף. ויש לה היום כמו מעין רגשות אשם, הוא מתלבט ושוקל אם ליצור איתך קשר או לא ליצור איתך קשר. למה? כי במידה והוא יוצר איתך קשר, הוא יצטרך להתמיד, להשקיע, כדי לרצות אותך.
אז יש לו סיבה באמת למסיבה. יש לו סיבה לדאגות. מי את עבורו היום? בואי נראה מי את עבורו היום. כאן כן מראים שהקשר הסתיים, הייתה פה דחייה, היו פה אשליות, הרבה דיבורים, ופה פתאום משהו התהפך. יחזב אותך. הוא יחזב אותך ובענק. כן. מאוד יכול להיות שמדובר פה במזלות סרטן, לא בהכרח. זה יכול להיות גבר, אישה, ממזלות סרטן. אוקיי, אני כן רואה כאן גם בתקשור וגם בפריסה שהוא כן ראה אותך, תפס אותך כאישה שיכול לבנות בית יציב מכל הבחינות, גם את אישה שעובדת, זאת אומרת לא צריך פה לממן אותך, את אישה מאוד מאוד עצמאית, את חזקה, אבל זה בן אדם שמאוד קשה לו להביע רגשות, בגלל זה הוא כל כך מתלבט אם ליצור איתך קשר, הוא עדיין לא החליט. משהו פה התהפך. יש נתק ביניכם, הקשר הסתיים, היה חורבן, הייתה דחייה שלו כלפייך, הוא דחה אותך, יחזב אותך. היום אין לו שקט. יש לו רגשות אשם. ואז הוא חושב לפנות אליה, לדבר איתה, אבל אני אצטרך להתמיד, אני אצטרך להשקיע, אני אצטרך ואני אצטרך לשלוח לה הודעות ולהיות שם ולהיות בפוקוס. אז הוא לא נותן שום סימן, לא מדבר איתך, הוא עדיין לא החליט. למה? גם כי הייתה פה אכזבה, הייתה פה התנפצות אשליות וחלומות, הייתה פה דחייה. גם קשה לו לצאת מאזור הנוחות. זה גם אחד ההתלבטויות שלו, לצאת מאזור הנוחות. כי נוח לו מצד אחד ככה. אבל יש פה את העניין של התעוררות. הוא כן התעורר היום, הזמן עשה את שלו. קלף יום הדין אומר, זאת אומרת, הוא היום גם עובר תקופה לא פשוטה, הוא לא ישן טוב בלילה, מאוד מעסיק אותו, יש לו אנרגיות לא טובות, אנרגיות מאוד לא טובות, וגם יש שם איזושהי תלות רגשית עדיין, הוא לא שחרר, בגלל זה גם הוא מאוד נאבק עם עצמו, נלחם בעצמו, ויש פה את העניין של לפקוח עיניים ולדעת, זאת אומרת שאת חסרה, להבין את זה. ממש להרגיש את זה, כן, רואים פה, גם ממזלות דגים אתם יכולים להיות, כן? גם מזלות דגים. עכשיו, יש פה בן אדם שרוצה לבוא ולהגיד על הרגשות שלו, אבל יש פה המון התלבטות. אתם יכולים להיות גם מזל סרטן, מזל דגים, מזל אריה, מזל הקרב. הוא מרגיש שהוא לא סגר את החשבון מקודם. יש פה המון משיכה. גם את נראית לו מאוד מאוד מסתורית. כאילו את מחביאה ממנו איזה סוד, לא מראה את עצמך. מחביאה את עצמך. את לא זמינה לו, את לא מראה לו שום דבר. יכול להיות לא מעלה שום דבר בפייסבוק, או שהקיר שלך סגור וחסום, או שהוא חסום אצלך. יש פה המון רצון לחוות אותך, להיות איתך. אבל יש בו גם ילד שהוא גם לא רציני, הוא מכיר את עצמו. כן. הוא רוצה לשים סוף לנתק ביניכם ולהתחיל את ההתחלה חדשה ואיזושהי דרך חדשה, למרות שהוא יודע שהוא לא בן אדם רציני, אבל הוא רוצה
לצאת לדרך חדשה איתך. כי מאוד מאוד קשה לו האדישות שלך. הוא לא מפסיק לחשוב עלייך, לפנטז עלייך. אוקיי, אז זאת הייתה הפריסה להיום. מי את עבורו היום? אז בעצם היום באמת רואה אותך כאישה מאוד חזקה, מאוד עצמאית, הוא לא מפסיק לחשוב עלייך. יש פה התעוררות, רגשות אשם, שהוא דחה אותך, השלה אותך, ולא באמת, באמת, באמת היה שם עבורך. אז גם את היום מראה לו אדישות, שזה גם מאוד מאוד מוסיף לגעגוע שלו ולרצון, זאת אומרת לעשות החלטה, לצאת לדרך חדשה איתך, לנסות התחלה חדשה. ואת עבורו גם אישה מאוד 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 סקסית ויפה. מאוד. אז זהו, שנתבשר בבשורות טובות וכל טוב. אני אשמח לעדכונים ממכם. תכתבו לי בתגובות, תשתפו. אני מאוד מאוד נהנית לקרוא את העדכונים, מה שקורה לכם בחיים, ואם זה תואם, אם זה קורה, ותודה על הכל.